במסע שאני הגעתי לכם טוב שהגעת. שמחתי לראות אותך. לא, רדפתי אחריכם שם. הרבה זמן לא שמחתי לראות אותך כמו... לא תגיע רחוק ככה. Ai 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 ai. משה בבוץ. זה מצלמה נגד מים? איפה? למעלה שם? במפל? כן? פשוט לא מאמין, איזה סרטון זה? איזה שלומיאל. יש לו מוזיקה משלו. בסדר? טוב, אני כרגע תקמה קיפת, נותן לנו, אני יודע, 100, 200, 300 שקל. בדיוק. זה לא אותו, אם אתה טוען. איך הוא יכול, גם היה צריך להוכיח בעלות. איזה מועדון אתם? אולי 7 מייל חתרנו. היום? לא, מאז שראינו את משה. כמה חתרנו? לא 7 קילומטר, 7 מייל אולי. לא. זה אותו מקום. זה יד בתנ"ך? מה אתה אומר?